רכשתם כרטיס למוזיאון דרך מועדון חבר? נהדר. עכשיו יש צורך לשריין מקום באתר המוזיאון. לחצו על קנו כרטיס. בחרו את התאריך והשעה בה תרצו להגיע. גללו למטה ומלאו את מספר המבקרים בשורת תאום ביקור ללא מועדונים. שימו לב שיש לסמן גם ילדים מתחת לגיל 5, למרות שהם נכנסים ללא תשלום. לחצו אוסף לסל. סיים הרשמה. מלאו את הפרטים ולחצו סיים הרשמה. הכרטיסים יגיעו לכתובת המייל אותה מילאתם. יש להציג אותם יחד עם הכרטיסים מחבר בקופת המוזיאון. בילוי נעים.